תקשיבו, אני הייתי מפקד בגולני ויודע מה זה לעשות סיורים, וגם שימשתי תקופה כמנהל של מחלקה, ואני אומר לכם, מה שקרה פה זה נעשה בשיתוף פעולה מוחלט. אין מצב שצהל, אין מצב שהשבק, קודם כל מודיעינית, לא ידעו על זה. אין מצב שצהל לא ישר הגיב, לא חיל אוויר, לא טנקים. לא, פעם היה לנו חדירה, חשש של חדירה מהרצועה, אני זוכר, אני הייתי בנחל עוז, תוך שניות הגיעו מאות רכבים מכל הצדדים, לא יכול להיות שדבר כזה קרה בלי ידיעת צה"ל. אני רוצה להגיד לכם משהו, ותקשיבו טוב, המדינה בגדה בנו עוד, אבל עכשיו אתם רואים את זה יותר בבירור, מכרו אותנו, המדינה הזאת היא כבר לא שלנו, הצבא לא משרת אותנו, אני יודע שזה נשמע קשה, ואני יודע שזה מפחיד, אבל זו האמת, ואני מבטיח לתת לכם רק את האמת. תשתפו בבקשה את הסרטון, תספרו לכולם שאני ראיתי את הסרטונים בטלגרם, זה מזעזע, שעשרות חטופים, עשרות נרצחים, זה לא מבוים, זה אמיתי, 100%, אני אומר לכם, המדינה בגדה בנו, המדינה הזאת כבר לא משרתת אותנו, ותעירו את כולם, תעירו את כולם על המצב הזה, אין לנו דרך אחרת ואין ברירה אחרת. זו האמת. מצטער.